הובינו מלכנו חותנו לפניך, הובינו. הובינו מלכנו, אחזירנו בששובו, שלימו לפניך. הובינו מלכנו, שלח רפואו, שלימו לחולי ימיך. הובינו מלכנו, קרא רוע גזר דיננו. הובינו מלכנו, זוכרנו מזיכרון טוב לפניך. הובינו מלכנו, כוסבנו בספר חיים טובים. הובינו מלכנו, כוסבנו בספר גאולו ישועו. הובינו מלכנו, כוסבנו מספר פרנסו וכלכלו. הובינו מלכנו, כוסבנו מספר זכויות. הובינו מלכנו, כוסבנו מספר סליחו ומחילו. הובינו מלכנו, הובינו מלכנו, חוננו בננו, כי אין בנו מעשיר. עשה עמנו צדק וחסד, עשה עמנו צדק וחסד, ויושיינו. יזגדל ויזקדש שמי רבו בעלמודי ורוח ירוסי וימליך מלכוסי בחייכון וביומכון ובחילכון בארץ ישראל ישפור וישרומה וישנשא וישדו וישל וישלון שמי דקול שמריחו לילו מקל ברכוסו ושירו סטוש וחוסו ונחמוסו דמירון בעלמו ואימרו אמן צלוסון ובוסון דכל בארץ ישראל קודם עבורון דיב שמיו ואימרו אמן יש שלום אבא מן שמיו וחיים עולנו
ויעל כל ישראל ואימרו ואימרו אמן עושה השלום במרומם ויעשה שלום עלינו ועל כל